אנחנו עוד רגע נהיה עם עורך הדין אביחי חדש, באיתו אנחנו נעמיק שיחה יותר לעומק על המשבר החוקתי שפוקד אותנו, אבל לפני כן כמקובל אצלנו, בזמן שעורך הדין חדש מסתכל הצידה, אנחנו נשמע כמה מילים מנותן החסות. אני איש שעבר אי אלו שינויים בחייו, אני בא מבני ברק, ומאז אני עובר הרבה שינויים, כל כמה שנים אני מוצא את עצמי נע וזדה. וכיום בחברה הישראלית צריך לומר, יש שינוי גדול, חילופי האליטות. מדברים על זה, מרבים לדבר על זה, ואנחנו בערוץ מנסים בכל כוחנו לתרום את חלקנו לבירור. לצורך זה גם הקמנו את מועדון החברים שלנו, היחידה. הייעוד של מועדון החברים הוא להיות בדיוק בתוך הצומת הזה. שם נלבן דברים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, ותהיו חברים במועדון, ותהיו חלק מהבירור של הרעיונות, של התכנים, של הדברים שצריכים לכוון את החברים. חברה ישראלית בעשורים הבאים. הצטרפו אלינו. כן, עורך הדין אביחי חג'בי, שלום, תודה שאתה איתנו. צהריים טובים, צהריים טובים לצופים, צהריים טובים זה. תשמע, אני אשתף אותך שלפני כמה שנים שמעתי איזה סיפור, על סיפור קלישאתי, כולנו מכירים אותו, על זה שכל מיני לוחמי וייטקונג בווייטנאם נשארו במאורות שלהם 30 שנה אחרי שהמלחמה הסתיימה, ופתאום יוצאים ובטוחים שעדיין יש מלחמה ומחפשים את צ'רלי, את הכוחות האמריקאים להרוג אותם, או שצ'רלי זה היה וייטקונג, אני כבר לא זוכר את הטרמינולוגיה, אבל את הסיפור כולנו מכירים. כותב לי טל ברקאי בליינאפ, משבר חוקתי בדרך, סימן שאלה, ואני לא, אני מתקשה להאשים את טל על הפדיחה הזאת, כי כששידרתי מוקדם יותר היום בגלי ישראל, איצקוביץ', העורך המיתולוגי, גם כן, על רעיון אחר, אומר לי, האם אנחנו בדרך למשבר חוקתי? מה צריך שיקרה כדי שאנשים במגזר שלנו יבינו שאנחנו כבר במשבר חוקתי כבר מזמן? מה צריך כדי שיקרה? אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שהמשבר החוקתי, אני גם אמרתי את זה בעניין של בגץ עילת הסבירות. המשבר החוקתי הוא לא זה אם הממשלה תקשיב להחלטת בית המשפט, לא. המשבר החוקתי הוא בקביעה שבית המשפט העליון יכול לבטל חוקי יסוד של הכנסת, משמע בית המשפט העליון כבר נכנס למשבר חוקתי במובן הזה שהוא שם את עצמו כרשות השופטת, כרשות העליונה מעל הרשויות אחרות, ולכן אנחנו כבר בפנים כבר הרבה זמן בתוך המשבר החוקתי הזה. המשבר החוקתי הוא לא נוצר האם השר לוין יקשיב להחלטת בית המשפט העליון או לא יקשיב להחלטת בית המשפט העליון, זה לא המשבר החוקתי. המשבר החוקתי הוא שאנחנו נמצאים פה בהתנגשות שבו באה רשות מסוימת ואומרת, אני למרות החוק, למרות חוקי היסוד, למרות מגילת העצמאות, למרות כל המסמכים המכוננים שאפשר להמציא היום, אני איזו שגוברת על כל הרשויות האחרות. ולכן אנחנו נמצאים כבר בפנים, בתוך המשבר הזה. אנחנו נמצאים בתוך המשבר הזה, כי בסופו של יום בית המשפט העליון, לפעמים גם בשיתוף פעולה עם הכנסת, נטל לעצמו כוח שבו הוא אומר במילים אחרות, אני אציל אתכם מעצמכם. אתה יודע מה, שוב, אתה ואני משפטנים, ואני יודע כעובדה שהקהל שלנו הוא קהל שחלקו מיעוטו משפטנים, רובו לא משפטנים, אבל כולם עם אוריינות משפטית מאוד מאוד גבוהה. אני רוצה לשתף אותך באיזושהי הבחנה, תגיד לי מה אתה חושב. כשאתה קורא טקסטים של אהרון ברק מראשית ימיה של ההפיכה השיפוטית שהוא ביצע, צריך לומר, כן, הטרמינולוגיה, הפיכה שיפוטית, שייכת לנקודה שבה החליט אהרון ברק שהחוק לא רלוונטי לשופט שיושב בדין, אלא תפיסת עולמו. עכשיו, איך הוא ניסח את זה? הוא אמר, יש את החוק, אנחנו צריכים, התפקיד שלנו השופטים זה לפרש אותו, אנחנו נעזר בנורמות של הציבור, הוא אמר הציבור הנאור, אחר כך הוא חזר בו קצת מהטרמינולוגיה הזו, אבל העיקרון נשמע, כדי לאורו אנחנו נפרש את החוק. ברגע שהפרשנות של החוק או הלשון של החוק סובל את כל מיני פירושים, אנחנו נלך עם הפירוש שמתיישב עם תפיסות העולם של הציבור הנאור. מה שקרה ב-30 שנה מאז שהוא התחיל את ההפיכה, זה שהמציאות התהפכה לחלוטין. בית המשפט פוסק אך ורק לפי תפיסת העולם של הציבור הנאור, כאשר לשון החוק לכל היותר לפעמים משמשת מקור השראה. אם היא מתיישבת עם תפיסת העולם של הציבור הנאור מצוין, אם לא, אז אנחנו ננהל איזשהו דיאלוג עם החוק, אבל בסוף נפסוק לפי תפיסת עולמנו. זה העולם שבו אנחנו חיים כרגע, וזה המשבר החוקתי שבתוכו אנחנו נמצאים. אהרון ברק תמיד העדיף את הפרשנות התכליתית על פני הפרשנות הלשונית, כי אז אתה בתור שופט יכול ליצוק תוכן מהעולם הסובייקטיבי שלך
לפירוש של החוק. מכך אתה מייתר את החוק, או יותר נכון אתה מחליש את החוק. החוק הוא כהמלצה, ומשם אנחנו מגיעים, אגב, אהרון ברק הזה, זה גם עשה, אהרון ברק עשה את זה גם בהלכת אפרופים, אותו הלכה בנוגע על החוזים, כיצד מפרשים חוזים וכדומה. ומאז, מאותם שנים שבו אהרון ברק התחיל את ההפיכה הזו, אנחנו רואים שרק הגלים מתגברים ומתגברים ומתגברים. אם בעבר אהרון ברק בהתבטאויות ברורות ואחד משמעיות אמר, ככל שהכנסת לא מוכנה לקבל את פסיקת בית המשפט העליון, תתכבד ותחוקק שוב את החוק. אמר את זה באופן ברור, אמר גם שבסוף, בסוף הכנסת הישראלית, בפרוטוקול ועדת חוק חוקה ומשפט, אמר את זה. כשהיה עוד נשיא בית משפט העליון, בסוף אמר שהכנסת הישראל, כנסת ישראל, היא כנסת שהיא מאוזנת, היא כנסת שהיא לא מתפרעת במרכאות כפולות בכל הנושא של פגיעה בזכויות וכדומה. וכשאנחנו רואים שזה מתגבר, הרי אהרון ברק לא חלם, אגב, גם אהרון ברק, עם כל עם כל היכולות המשפטיות שלו, הוא מעולם לא כתב שבית המשפט יכול לפסול חוקי יסוד. אהרון ברק הניח את המסד במובן הזה שהכנסת ברגע שהיא חוקקה חוק יסוד, היא קיבלה על עצמה שחוקי יסוד הם ברמה חוקית על חוקתית, כזו שאפשר באמצעותם לבטל את החוקים, שאגב זה גם פירוש שלו. הכנסת עצמה לא נתנה את הפירוש הזה. סותר במפורש את לשונה של חוק יסוד ואת כוונת הכנסת כפי שהובעה בפרוטוקול הרלוונטי. נכון, וכשאני אומר את זה, אבל ככל שהגלים והשנים הם חולפות, הגלים מתגברים והשנים חולפות, אנחנו רואים שהאקטיביזם הזה, שהעמדה שבית המשפט העליון בשבתו כבית המשפט הגבוה לצדק כרשות שופטת, אנחנו רואים שמחזיקים שם אנשים עמדה שהרשות הזו היא הרשות העליונה, הרשות שהיא מחליטה, או יותר נכון היא המבקרת והיא המחליטה והיא הפוסקת על הרשות המבצעת והרשות המחוקקת. וגם אהרון ברק, אתה יודע, אהרון ברק אפשר להגיד עליו המון דברים, אבל גם אהרון ברק לא חשב כשהוא עשה את המהלך הזה שזה יגיע לאקטיביזם שיפוטי כזה מאוד רחב בתקופה האחרונה. ואני אומר את זה שוב פעם, אני חושב שהשופטים שיושבים, ואנחנו רואים את זה בעזה, 7 באוקטובר, אותו יום מקולל, אנחנו רואים כיצד בית המשפט העליון מתערב ודן, גם אם הוא לא מתערב, מספיק שהוא דן, ברגע שבית משפט העליון דן בנושא מסוים, הוא אומר כמשתמע, אומר את הדברים הבאים, אני יכול להחליט בו. אני אומר, יש לי סמכות, כן. אנחנו רואים את זה, שנייה, אני מסיים, אנחנו רואים את זה מ7 באוקטובר, איזה דיונים עזויים, בעתירות עזויות, שקשורות בלב ליבה של מדינת ישראל, של ביטחון מדינת ישראל, בית המשפט העליון, גם אם הוא לא מתערב, הוא דן, משמע הוא אומר לצד השני, תדעו, שלי יש את הסמכות לבטל גם בליבת התיקים האלו, לבטל את ההחלטות שלכם. תשמע, אני חייב להעיר לגבי הנקודה האחרונה הזו שלך, שעצם הדיון במציאות נורמלית מתוקנת, הוא לא חייב להיות הבעיה. כלומר, אם היינו יכולים לסמוך על זה שבית המשפט מקיים באופן דווקני ודקדקני גם את לשון החוק וגם את פירושו של החוק שמקובל על רוב הציבור בישראל, אז מקיימים דיון, כי באופן תיאורטי יכול להיות שהצבא יפעל בניגוד לחוק. זה לא מופרך, זה בסדר. אבל אנחנו לא סומכים על השופטים שזה מה שהם יעשו. ואנחנו כן חוששים שהדיונים הללו, נטולי ההחלטות, או לפעמים אפילו עתירות נדחות, הם בעצם כסות למנגנון לא פורמלי, עוקף דמוקרטיה של קבלת החלטות לגבי הדרך שבה מדינת ישראל נלחמת על חייה, על ראשו של הציבור והמנהיגים שאנחנו בחרנו, אז אנחנו כבר רואים את הדיונים הללו, ואנחנו רותחים מכעס במציאות נורמלית, אין לי בעיה שבית המשפט ידון בתנאי הכליה של הנוח'בה. אם הדיון הוא כדי לקיים את החוק, אבל זה לא כדי לקדם את החוק, זה כדי לקבוע מדיניות. עכשיו, מהמקום הזה, ומהרכב של בית המשפט שעליו הציבור הישראלי לא סומך, בואו באמת נתקדם לסוגיה של הפרק, והיא ההחלטה החתרנית והמופקרת של בית המשפט מאתמול בעניין כינוסה של הוועדה לבחירת שופטים. אני שואל אותך, שאלתי גם קודם את עורך הדין שוורץ, אולי אתה תענה לי, כי לא הצלחתי להשיג תשובה ברורה. כשיריב לוין אומר, אם תעשו את זה, אני לא אשתף פעולה עם נשיא בית המשפט העליון. מה הוא אומר בעצם? מה המשמעות של האיום הזה?
תראה, במילים אחרות מה שאומר יריב לוין, אומר שלא יתמנו שופטי בית המשפט העליון. בית המשפט העליון יישאר בהרכבו כפי שהוא, הוא לא ישתף פעולה במובן הזה שהוא לא יגיע להסכמות עם בית המשפט העליון, ובית המשפט העליון במובן הזה, היום, שבו בית המשפט העליון גם אמר בעתירה הזו שאין מקום להתערב בכל הנושא של מינוי שופטי בית המשפט העליון עם הקוורום המיוחד של 7, עם 7 מתוך 9, הם חברי ועדה, אומר יריב לוין, אני אינני מתכוון, לככה אני מפרש את יריב לוין, יכול להיות שיריב לוין מתכוון לדבר אחר, אבל ככל שאני מבין, יורד לסוף דעתו של יריב לוין, אני אינני מתכוון להגיע לשום הסכמה עם נשיא בית המשפט העליון. אתם הגעת, עשיתם צעד חד צדדי, אני לא אבצע שום הסכמה, לא אגיע לשום פשרה עם בית המשפט העליון, ואני אומר, לא רק למינויים של בית המשפט העליון, אלא גם למינויים בכל הערכאות המשפטיות. עכשיו תראה, אני אישית חושב שהפתרון היחיד שיריב לוין יכול לנקוט בו, זה פתרון של חקיקה. אני חושב שפתרון של חקיקה שיגיע שוב פעם לבית המשפט העליון, ואני מכיר את הגישה ששוב פעם הפסלו את אותו חקיקה, בסוף בסוף, ככל שאתה תניח תפוחים, תפוחי אדמה לוהטים אצל בית המשפט העליון, בסוף בסוף אתה תגיע לאיזושהי הסכמה מסוימת. אני יכול להגיד את זה, אני יכול להגיד את זה כי אני חושב שבסוף אנחנו רואים את זה כבר את הלבה המבעבעת, כאשר אני רואה את ההורים השכולים מגיעים למשל לדיונים בבית המשפט העליון, ואומרים לפני בית המשפט העליון, יכול להיות שהם מדברים לקיר, כי שופטי בית המשפט העליון יוצאים, אבל אומרים את הדברים, ובגללה מפסיקים את הדיונים. שופטי בית המשפט העליון, נכון, הם לא מתחשבים, אבל אני אומר את זה שוב פעם, אני חושב שהפתרון היחיד של יריב לוין, אחד, הוא פתרון חוקי, שתיים, כפי שהוא אמר, לא תהיה שום הסכמה עם שופטי בית המשפט העליון. הם עשו צעד חד צדדי עכשיו, בפסיקה, יהיה צעד חד צדדי לגבי המינויים האחרים. ותו לא. איזה צעד חד צדדי יכול לעשות בלי רוב בוועדה? הרי בסוף הוא צעד, איזה צעד חד צדדי? מה אנחנו מדברים? אני יכול להגיד לך מה הצעד החד צדדי. לא אמונו שופטי בית משפט העליון. נו, אז לא אמונו. אז הממשלה תיפול בעוד שנה, שנתיים, ואז אמנו בבליץ. תראה, בסוף אתה צריך לשחק בכלים שיש לך. ליריב לוין, לצערנו, גם בגלל הממשלה, גם בגלל הכנסת הזו, לצערנו, אין רוב בוועדה לבחירת שופטים. באופן חד משמעי, אני מזכיר, לא רק שיש לנו את קרין אלהרר, שהיא בכלל שחקנית על מלא עם הצד השני, יש פה איזשהו בסוף ניסיון של יריב לוין היה להגיע לאיזשהם הסכמות, למרות שהוא יודע שאין לו רוב. אבל אם יריב לוין לא ימנה בשנה, שנתיים, שלוש, עד שנסתיים את הכהונה של הממשלה הזו, לא ימנה שופטים בבית המשפט העליון, אני חושב בסוף שהקרע, המעמסה, תהיה על שופטי בית המשפט העליון, ואני מזכיר, השופט פוגלמן הולך לפרוש באוקטובר הקרוב, וזה יתחיל וימשך, אם אני לא טועה, אני שחררתי את שמו של השופט האחר שממשיך לפרוש אחריו. ואני אומר, וככל שימצא הנטל הזה על שופטי בית המשפט העליון, בסוף הם יצטרכו לספק את ההסברים הזה לציבור, זה הפתרון היחיד שיש להם. מה זה לספק את ההסברים? אז מה, אז לא תצביע עליהם בפעם הבאה שהם יתמודדו לבחירות? מה, אתה חושב שזה עושה עליהם רושם? הרי בסוף, מה עושה נשיא בית משפט העליון? הוא מווסת את התיקים. שנייה, רגע, אני אעביר את הנקודה. אז העתירה או ערעור בגלגול שלישי לבית המשפט, שעוסק בזכויות צרכניות, בזכויות סוציאליות מול הביטוח הלאומי, העתירות האלה יתעכבו 10 שנים עד שהתובעים והמערערים ימותו או שהתביעה תהיה לא רלוונטית, אבל כשיבוא איזה שמאלני וידרוש לשחרר את הגופה של ווליד דקה או לתת יותר חלבונים למחבלי נוח'בה, השופטים לזה ימצאו את הזמן על חשבון האינטרסים של אזרחי ישראל. לעצור את מיני השופטים זה לא עוזר לנו ולא מפריע להם. תראה, זיו, לדוגמה שנתת, זו דוגמה שגם אם היו הרכב מלא של שופטי בית המשפט העליון, זו הייתה דוגמה אותו דבר. בסוף שופטי נשיא בית המשפט והיומן של בית המשפט העליון מתנהל על פי החלטות שקשורות בנשיא בית משפט, אם זה הרכבים, ועל פי החלטות של היומן. זאת אומרת, גם אם יש הרכב מלא, יכול להיות שהם יקדמו את אותו שמאלני שעותר לשחרר את הגופה של ווליד דקה, לפני העתירה של זכויות הגנת הצרכן שיכולה לדון 10 שנים, יש לנו המון דוגמאות בשנים האחרונות בנתונים האלו. אני מזכיר לך דוגמה האחרונה שקיבלנו בנוגע לבגץ שהוגש בנוגע לשביתה, בית המשפט העליון אמר בואו, יש לנו את 12, 1 בצהריים, בואו נמתין בסוף, זה שיקולים של בית המשפט העליון. אבל יריב לוין אין כלים אחרים, ומה הוא יכול לעשות? להודיע שהוא לא מציית, להודיע שהוא לא מקיים את פסק הדין, לא חוקי.
להודיע שהוא מקיים את החוק ולא את פסק הדין הלא חוקי, זה הכלי שיש לו. בזה זה נגמר. אוקיי, אין בעיה, הוא יכול לבוא ולהגיד, בסדר, אני לא מכנס את הוועדה, אני לא מכנס את הוועדה. מה, איך זה מקדם? אז אני אגיד, אז אני אגיד. שנייה, רגע, זיל, איך זה מקדם את מה שאתה רצית לתת לו פתרון? אז אני אשיב. אני כבר כותב את הנאום של יריב לוין. יריב לוין יכול לבוא ולומר, במדינת ישראל יש רשות שופטת, היא מוגדרת, בחוק יסוד השפיטה ובחוק בתי המשפט. דרך המינוי שלה היא אימננטית למקור הסמכות שלה. רק שופט שמונה על ידי ועדה שפעלה כדין, הוא שופט בבית משפט. ורק כאשר שופט כזה כותב פסק דין, פסק הדין שלו, הוא בעל תוקף מחייב בדיוק, כמו אביחי חג'בי, שאני לא יכול בשידור הזה לקחת חרב, לשים לך על כתף שמאל, על כתף ימין, ולהכתיר אותך, הרי אתה שופט בישראל. אם אני עושה את זה ואתה כותב פסק דין, אין לפסק הדין הזה שום ערך, בדיוק באותו אופן לא יכול לבוא יצחק עמית ולהגיד, אני ממנה את עצמי לנשיא בית המשפט העליון, ואם עשית את זה, בדיוק כמו שאני מיניתי אותך עכשיו לשופט, לפסק הדין אין כל ערך, ופסקי דין של בית משפט כזה, כן חוקיים, לא חוקיים, לא יקוימו, כי בית המשפט העליון איבד את מקור סמכותו, ברגע שהוא סטה מהליך המינוי המוגדר בחוק היסוד, מה דעתך על הנאום הזה? שמעתי את מה שאתה אומר, באוקטובר אנחנו מגיעים, השופט פוגלמן פורש, מי נכנס במקומו באופן אוטומטי? אף אחד? שופט עמית. אתה יודע, תראה מה קורה. מה זה באופן אוטומטי, סליחה, יכול לשופט עמית לקבל את כס נשיא בית המשפט העליון בלי כתב מינוי? לא, לא, כפי שפוגלמן, את ממלא מקום הוא יכול לקבל, וברגע שהוא ממלא מקום, יש לו את מלבד התואר נשיא, יש לו את כל המרחב הסמכותי כדי לקבוע הרכבים, הרי בסוף בסוף, אם הוא ממלא מקום הוא נשיא בית משפט העליון, זה אותו דבר. זה לא עניין, אין שום שינוי. אז אם כך, מה כל כך היה בוער לפוגלמן לתת פסק הדין הזה אתמול? אם ככה, מה שהם רוצים בכיס שלהם? אני אגיד לך. כי בסוף מדובר, וזה זה שלנו, בסוף מדובר באיזושהי אליטה שדואגת אחד לשני, והוא רוצה שכתר הנשיאות יהיה על ראשו של השופט עמית, ומבחינתו זה לא מעניין. יפה, אז אם זה מה שחשוב, אגב, זה קצת כמו המשחק בינינו לבין הערבים על הכבוד, אם זה מה שחשוב להם, זה מה שחשוב גם לנו, אז לא, אנחנו לא נקיים את פסק הדין. יכול השר לוין להחליט, אבל זה לא מקדם שום דבר. זאת אומרת, אתה משאיר את המצב כפי שהוא, כשאתה נותן בפועל את הסמכויות לנשיא עמית. מה שכן, זה הצערתית, יכול בהחלט לבית המשפט העליון לבוא להגיד, או, היה לנו את יולי אדלשטיין בהתחלה, אנחנו מביאים את יריב לוין עכשיו שהוא לא מקיים, זה יכול להיות הצערתית. יולי אדלשטיין, לא, אל תיתן ליהודי אדלשטיין קרדיט שלא מגיע לו. יולי אדלשטיין קיים בסוף, אבל יולי אדלשטיין... פרש, הוא לא, הוא ברח מהדילמה, בזה שהוא פרש מהתפקיד. בסדר, אבל הוא בסוף, תראה, זה מבחינתי, הוא היה יכול גם לקום להגיד, אני מקיים. הוא הנפיט איזשהו משהו, פתאום בא יריב לוין ואומר, אני לא מקיים את ההחלטה של בית המשפט העליון, פסק הדין של בית המשפט העליון, יכול להיות שזה הצערתית, יכול לבוא ולקדם, בוא נגיד ככה, איזושהי התנהלות מול הרשות השופטת. בזה אני מסכים איתך, אבל בפועל, מבחינת השאלה, מי יהיה נשיא בית המשפט העליון, יש לזה משקל קטן מאוד. כן, עורך הדין אביחי חג'בי, השיחה הייתה מרתקת, פעם ואנחנו נקצה לה קצת יותר זמן, תודה רבה. תודה לך, תודה לצופים. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו, הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין הוא קיצוני, משיחי, מסוכן, כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.